שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים למדנו על מטריצות מייצגות ומטריצות מעבר. בשיעור הזה נראה איך מטריצות מעבר עוזרות לנו ללמוד על הקשר בין מטריצות מייצגות. בואו נתחיל. אז מה התיאוריה שאנחנו צריכים להיזכר בה הפעם? יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה F, יש לי שני בסיסים B ו-S של V. מטריצת המעבר P מ-B ל-S היא הפיכה, ובנוסף ההופכית שלה היא מטריצת המעבר בכיוון ההפוך מ-S ל-B. בהינתן בסיס B ומטריצה ההפיכה A, אפשר למצוא בסיס S כך ש-A מטריצת המעבר מ-B ל-S. לכל V ב-V מתקיים, אם לוקחים את מטריצת המעבר מ-B ל-S וכופלים בוקטור קואורדינטות לפי S, מקבלים וקטור קואורדינטות לפי B. כלומר, מטריצת המעבר מ-B ל-S מעבירה את הקואורדינטות מ-S ל-B. בכל אופרטור לינארי T מ-V ל-V ובסיס B מתקיים. כשאנחנו לוקחים מטריצה מייצגת לפי B, כופלים בוקטור קואורדינטות לפי B, אנחנו מקבלים את וקטור הקואורדינטות של התמונה לפי B. שימו לב, חזרו האופרטורים. והנה שוב אני מזכירה, משהו שכבר ראינו. אם יש לי שתי מטריצות, מאותו סדר הם עליהן, לא משנה מאיזה סדר, ואני יודעת שלכל וקטור U, עמודה U ב-Fn, A כפול U שווה ל-B כפול U, אז A שווה ל-B. כן, זה משהו שראינו מזמן, וכדולמדה מזכיר לנו איך מוכיחים את זה. אז בואו אני אזכיר לכם. קחו את A, כופלים בבסיס הסטנדרטי של Fn. אם אני אקח את A ואני אכפול ב-1 והכל 0, זה אותו דבר כמו לכפול ב-B ב-1 והכל אפסים. אבל זה נותן לי את העמודה הראשונה של A שתהיה שווה לעמודה הראשונה של B. כשנכפול ב-0, 1, 0, 0, נקבל שהעמודה השנייה של A שווה לעמודה השנייה של B. וכך נקבל שכל עמודה של A שווה לכל עמודה של B, ולכן A שווה ל-B. משהו שראינו כבר מזמן. זו דרך להוכיח שוויון בין מטריצות. לא משנה במה כופלים, מקבלים תמיד את אותו דבר, אז המטריצות חייבות להיות שוות. ראינו שלכל אופרטור מ-V ל-V יש הרבה מאוד מטריצות מייצגות מהצורה TB, ואפילו אם במקרה השדה הוא אינסופי, יש לנו אינסוף מטריצות מייצגות. יהיו לי אינסוף בסיסים, כל בסיס ייתן לי מטריצה חדשה, אינסוף מטריצות מייצגות להעתקה ליניארית אחת. מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לבדוק מה הקשר בין כל המטריצות המייצגות האלה, ובזה עוסק השיעור הנוכחי. אז הנה המשפט, יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, יש לי שני בסיסים B ו-S של V. יש לי P מטריצת מעבר מהבסיס B לבסיס S, ויש לי את T אופרטור לינארי מ-V ל-V. אלה הנתונים שלי. אזי, לכל V ב-V מתקיים, שימו לב. T לפי S שווה P מינוס 1, T לפי B, P. כלומר, שימו לב מה המשפט הזה אומר. אם נתונה מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס B, המטריצה הזאת נתונה לי, מצאתי אותה, חישבתי אותה, נתנו לי אותה. אבל אני מעוניינת דווקא במטריצה המייצגת את T לפי הבסיס S. יש לי כאן איזושהי נוסחה שאומרת לי איך לחשב אותה. תכפלי P מינוס 1 כפול המטריצה שיש לך כפול P, כאשר P היא מטריצת המעבר מ-B ל-S. אתה אומר שזה מבלבל וקשה מאוד לזכור. נכון. P מינוס 1 מצד אחד ו-P מצד שני, מספיק שנכפול את המטריצות הפוך, נקבל משהו אחר לגמרי. לא לשכוח שאין חוק חילוף במטריצות, ולכן מאוד חשוב לכפול בסדר הנכון, ולכן זה באמת מבלבל. P מינוס 1 TB P, כש-P היא דווקא מטריצת המעבר, מ-B ל-S ולא מ-S ל-B, מאוד מאוד מבלבל. הנה איך אפשר לזכור את זה. בשביל זה המצאנו את כלל השרשרת באלגברה ליניארית. והנה מה אומר כלל השרשרת. קחו את הנוסחה ורשמו מתחת לכל מטריצת מעבר מאיפה לאיפה היא מעבירה. הנה המשפט, והנה מאיפה לאיפה היא מעבירה. P מעבירה מ-B ל-S, זה כתוב לי בכותרת של השאלה, של המשפט, ולכן אם P עובר מ-B ל-S, P מינוס 1 היא מ-S ל-B. ועכשיו בדקו שחוק השרשרת מתקיים. הנה. אתם רוצים S, תתחילו ב-S ותסיימו ב-S, ובאמצע אנחנו עוברים בשרשרת של B. מתחילים ב-S, מסיימים ב-S, ובאמצע יש לנו רק את B. וזכרו, ליד B תמיד יעמוד B, ליד S
תמיד יעמוד S, ולכן ליד B עומד B, ליד B עומד B, בקצוות יש לי S, ליד S עומד S. אם תזכרו את זה ככה, בסוף לא נתבלבל. זהו. עכשיו כמובן צריך להוכיח את המשפט. אז איך אנחנו נוכיח? אני רוצה להוכיח שוויון בין מטריצות. כדי להוכיח שוויון בין מטריצות, הרגע הזכרנו מה עושים. נראה שלכל וקטור U ב-Fn, כל וקטור U, ניקח מטריצה אחת, נכפול ב-U, נקבל את אותה תוצאה, כמו לכפול במטריצה השנייה באותו וקטור U. ואם זה נכון לכל וקטור U, אז המטריצות חייבות להיות שוות. אבל אנחנו נמצאים ב-V, לכן ניקח וקטור V כלשהו, ומי יהיה U? וקטור הקורדינטות של V לפי S. למה בחרתי דווקא קורדינטות לפי S? כי אני רוצה לכפול מצד ימין. מצד ימין עומד כאן S. מי עומד ליד S? ליד S שמים רק את S. ולכן פה יש לי V לפי S. ואז במקום U נוכל להציב V לפי S. S יעמוד ליד S, ואני אוכל להשתמש בתיאוריה שזה עתה למדנו. בגלל שאני בוחרת V כללי במרחב V, אני בעצם בוחרת U כללי ב-Fn. איזה V שתיתנו לי, ייתן לי U. איזה U שתיתנו לי, ייתן לי V. ומאחר וזה נכון תמיד, לכל V או לכל U ב-Fn, כשנבצע את הכפל, אם אכן נקבל שאגף שמאל שווה לאגף ימין, זה יגיד לי שהמטריצות שוות. טוב, אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נעזר בשני המשפטים שכבר ראינו. בואו נרשום אותם, ובכל שוויון נרשום האם השתמשנו ב-1 או ב-2. מה זה 1? מטריצת מעבר מ-E ל-G, כופלים בוקטור קורדינטות לפי G, מקבלים קורדינטות לפי E. מה אומר 2? מטריצה מייצגת לפי E, כפול קורדינטות לפי E, נותן קורדינטות של התמונה לפי E. שימו לב שבניסוח כאן השתמשתי בבסיסים ניטרליים לחלוטין. E, G, E, E, זה לא בהכרח הסטנדרטי, סתם שם של בסיס. בחרתי שמות לבסיסים שהם לא השמות שיופיעו לי פה במשפט, כי מה שחשוב זה התבנית. אם G עומד ליד G, התוצאה תהיה אותו תוכן עם הבסיס שכתוב כאן. מייצגת כפול קורדינטות, אם כתוב לי שזה בדיוק אותו בסיס, התוצאה תהיה התמונה עם אותו בסיס. אלו התבניות שאני מקבלת מהמשפטים שכבר ראינו. עכשיו נשתמש בזה בשביל להוכיח. אני לוקחת את אגף שמאל, P-1 SB, TB, PBS, הנה, ואני כופלת ב-U. ועכשיו נראה שבסוף נקבל TS לפי U. נתחיל מלהציב את U, אמרנו ש-U זה V לפי S. בחרתי לכתוב קורדינטות לפי S, כי זה מה שמותר לי לכפול כדי להשתמש במשפט שלי. אז במקום U, כתבנו ב-VS. עכשיו, מאחר ויש לי חוק הקיבוץ בכפל מטריצות, אני בוחרת לכפול את P עם V לפי S. אני שמה סוגריים, P כפול V לפי S. אני רוצה להשתמש במשפט מספר 1. זה אומר, S ליד S, התוצאה תהיה התוכן של וקטור הקורדינטות עם הבסיס B. ולכן, שני אלה נשארים כמו שהם, וכאן התוצאה תהיה V לפי B. עכשיו נכפול את המטריצה הבאה עם V לפי B. נשים סוגריים מתאימים, ובמה נרצה להשתמש? אני רואה פה T לפי B, V לפי B, לכן אני ארצה להשתמש ב-2. T לפי E, V לפי E, נותן לי את התמונה לפי אותו בסיס. לכן התוצאה כאן לפי 2, זה יהיה התמונה TV לפי הבסיס שיש לי, B. בואו נכתוב את זה. אז יש לי P-1, SB, ובפנים יצא לנו T של V, קורדינטות לפי B. עכשיו יש לי מטריצת מעבר כפול קורדינטות. כאן יש לי B וכאן יש לי B, לכן אני רוצה להשתמש ב-1. אז בואו נוציא את הסוגריים שמפריעות לנו. B ליד B אומר אותו תוכן עם הבסיס S. אותו תוכן TV עם הבסיס S. מה נעשה עכשיו? נכון, יש לי TV לפי S. TV לפי S נותן לי, אני יכולה בכיוון ההפוך לפצל. T לבד עם S, V לבד עם S. אז בואו נפצל. TV לפי S, לפי 2 בכיוון ההפוך שלו, זה TS, VS.
רגע, מה קיבלתי כאן? מי זה VS? VS זה U, לכן קיבלתי T לפי S כפול U. מטריצה כפול U שווה למטריצה אחרת כפול U, וזה נכון לכל U ב-Fn. ולכן המטריצות שוות. וזה מסיים לי כמובן את ההוכחה, כי הוכחנו שהמטריצה הזאת שווה למטריצה הזאת. ולכן המטריצה המייצגת את T לפי S, איך מקבלים אותה בהינתן מטריצה מייצגת T לפי בסיס B? באמצעות מטריצות המעבר. טוב, הגיע הזמן לראות דוגמה. יש לי V R2, T מביא ל-V, מוגדר על ידי T של AB שווה A מינוס 2B, מינוס 2A ועוד 4B. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס B שהוא 1, 3, 2, 4. אני רוצה לבנות מטריצה מייצגת לפי בסיס לא סטנדרטי. רגע, לו היו מבקשים ממני מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, זה היה ממש קל. למה? זה אנחנו יודעים, מקדמי A עמודה ראשונה, מקדמי B עמודה שנייה. יש לי 1 מינוס 2 לעמודה, מינוס 2, 4 לעמודה, סיימתי. אבל זה לא מה שביקשו ממני. מה אני אעשה? יש לי משפט שאומר לי, תביאי לנו את מטריצות המעבר, טוב, גם את זה אנחנו יודעים לעשות בקלות, לבנות את מטריצת המעבר מסטנדרטי לאחר, אנחנו יודעים, כותבים את האחר בעמודות, ולכן מטריצת המעבר P מ-E ל-B, זה לכתוב את B בעמודות, 1, 3 עמודה ראשונה, 2, 4 עמודה שנייה. זהו, יש לי כבר 2 מטריצות מתוך ה3. עכשיו, לפי המשפט שהוכחנו, מה אנחנו צריכים לעשות? הנה המטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, הנה מטריצת המעבר מסטנדרטי לאחר, כתבנו אחר בעמודות, והנה ההופכית. זוכרים איך מחשבים הופכית למטריצה 2 על 2? מזכירה לכם שוב. 1 חלקי הדטרמיננטה, 4 פחות 6 זה 1 חלקי מינוס 2. אברי האלכסון מחליפים סדר, 4, 1 במקום 1, 4. מחוץ לאלכסון מחליפים סימנים. מינוס 2, מינוס 3 במקום 2, 3. זו ההופכית של המטריצה שכתובה פה. זו נוסחה שנבעה מהמטריצה הצמודה. עכשיו אפשר לחשב את TB, בסך הכל לכפול 3 מטריצות. T לפי B שווה, שימו לב שאנחנו שומרים על כלל השרשרת. פה כתוב B, מתחילים מ-B. מאחר וכאן זה EB, P מינוס 1 זה BE. התחלנו ב-B, נסיים ב-B. זה כיוון הכפל, זה הסדר שבו צריך לכפול את 3 המטריצות. נכתוב אותן. אני כופלת קודם את שתי אלה, הימניות. לכן, מינוס חצי, 4 מינוס 2 מינוס 3, 1 נשאר כמו שהוא. תוצאת הכפל של שתי הימניות נותן לי מינוס 5 מינוס 6, 10, 12. נכפול עכשיו במטריצה הזאת, שימו לב כל הזמן להקפיד לשמור על הסדר, אסור להפוך את סדר הכפל. מקבלים את זה, מכניסים את המינוס חצי פנימה, וקיבלנו 20, 24, מינוס 12 וחצי, מינוס 15. כלומר, אם אני ארצה לבנות מטריצה מייצגת לפי הבסיס B, לאופרטור הנתון, זה מה שאנחנו מקבלים. מה יותר קל, לחשב לפי ההגדרה או לכפול את 3 המטריצות? נו טוב, כל אחד במה שנוח לו. כרגע הראינו איך משתמשים במשפט. הנה דוגמה 2. שוב יש לי V, R1X, T מביא ל-V מוגדר על ידי הפולינום A ועוד BX עובר ל-A ועוד 3B ועוד 2A ועוד 2BX. מה אנחנו רוצים הפעם? למצוא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס 1 ועוד X 3 מינוס 2X. שוב כמו קודם, מבקשים בסיס לא סטנדרטי, לעבוד עם סטנדרטי זה קל. אני אעשה את כל החשבונות עם סטנדרטי ואני אעבור לבסיס הלא סטנדרטי. אז הנה, למצוא את המטריצה המייצגת לפי הסטנדרטי 1x, זה מאוד פשוט. מקדמי A ומקדמי B, 1, 3, 2, 2, זה מה שיוצא. מטריצת המעבר, מסטנדרטי לאחר, כותבים אחר בעמודות, 1, 1 לעמודה, 3 מינוס 2 לעמודה, לחשב את ההופכית למטריצה 2 על 2, גם זה קל, ולכן. הנה T לפי E, הנה המעבר מ-E ל-B. הנה ההופכית, 1 חלקי הדטרמיננטה, זה מינוס 2, מינוס 3, זה 1 חלקי מינוס 5. מחליפים כיוונים באלכסון, מחליפים סימנים מחוץ לאלכסון, וזו ההופכית. מה נשאר לנו לעשות? בשביל לחשב T לפי B, לכפול את 3 המטריצות.
שוב אני עושה אותו דבר, הנה שלושת המטריצות, כופלת את שתי הימניות, 1 חלקי מינוס 5 והמטריצה לידה נשארו אותו דבר, כפלנו, קיבלנו את זה, נכפול את שתי אלה, נכניס את המינוס חמישית פנימה, וקיבלנו 4, 0, 0, מינוס 1. כן, אתה מבסוט, יצא לנו מטריצה אלכסונית. איזה מזל שנפלנו על בסיס B כזה, שנתן לי מטריצה אלכסונית. זוכרים את המטריצה שהיה לנו בדוגמה מספר 1? לא כיפית. המטריצה הזו, וואו, ממש כיפית. איזה מזל שיש לי בסיסים שלפעמים נותנים לי מטריצות כיפיות. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.